יש מקום שבו הבוקר מתחיל קצת אחרת. כשמקשיבים, שומעים את השקט. מקום עם ירוק בעיניים, כחול של ים ושמיים, ושכנה שמאחלת יום נפלא. מקום של שלום כיתה א' וב' וסביבת מגורים בטוחה ומשפחתית במחיר שלא משאיר מקום להתלבט. עכשיו במחירי פריסל לתקופה מוגבלת, החל ב-950 אלף שקלים, מבואות קיסריה הצעירה, המקום הראשון שתקראו לו בית, מבית אהורה וגרופית.